אתה יכול לומר לי במשפט אחד מהו בשבילך המכתש? בשבילי, בשביל הילדים, בשביל הוריי, זה קום המדינה, זה עיר הפועלים הראשונה, זה משהו שלומדים אותו במוסדות החינוך שלנו, זה לא איזה קפריזה של יזם או איזה תושב בעל אינטרס כזה או אחר, זה מורשת, זה משהו שבמדינות הנאורות שומרים, ובעוד 100-200 שנה זה הופך להיות ההיסטוריה של אותה מדינה. בשבילי המכתש זה הכל בשבילי. זה כמו בית? זה כמו בית, זה כמו המגרש הכי טוב בשבילי. אם לא ממלאת את החוק שקובע שכל רשות מקומית מחויבת להקים ועדה לשימור אתרים בתחומה, אם העירייה הייתה מקיימת את החוק, אנחנו לא היינו נמצאים כאן בהליך כל כך מתקדם של חיסול מותג היסטורי בעיר גבעתיים. בושה וחרפה לעיריית גבעתיים שמתעלמת מהחוק, מצפצפת על החוק, לא מקיימת את החוק. איפה היועצת המשפטית של העירייה שתדאג שהעירייה תתנהל על פי החוק, תקים ועדת שימור שתקבע ללא ספק, לדעתי אם הייתה ועדת שימור כמה, הייתה קובעת שהמכתש הוא אתר היסטורי שחייבים לשמור עליו, להגן עליו ותחזק אותו. במקום זה אנחנו הולכים עכשיו לישיבה שבה אנחנו מנסים להתנגד בשארית כוחנו לחיסול המותג הזה. שלמה, כבר כמו שהיא עכשיו, העומס מבחינת תחבורה הוא בלתי נסבל, אוקיי? בבקרים אפשר לצאת מהשכונה, אם תוסיף כמה מאות מכוניות, אני לא יודע איך זה, לדעתי אפשר יהיה לזוז. הוא גם כן מהרעש. אנשים מתרעמים על האיחור, אנשים מתרעמים על כך שרוצים להעביר את הישיבה לבית ראשונים. תעבירו החלטה על מועד נוסף לשמוע את אחד האנשים שלא יביאו. מצוין! מועד נוסף מצוין! רגע, הוא לא רוצה, הוא יושב אומר עכשיו עד מתי? לא, עכשיו! אבל לא כולם שבן אדם יבוא יגיד ילד. אני חושב שזו החלטה נבונה. אני חושב שזו החלטה נבונה לדחות. קודם כל לדחות. למה? ככה שכל אחד יוכל לדבר בנחת. שלא יהיה בלחץ. חברי הוועדה, אנא תיקחו את הישיבה למועד אחר במקום מסודר. ומה אם לא יזיקו? אין שם תשתית של כיתות, אין תשתית של כבישים, זה תהיה קטסטרופה אורבנית. כולם מסתכלים רק על הספורט ועל הכדורגל. גם זה ש500 בני נוער וילדים אין להם אלטרנטיבה, זה מספיק חמור. אבל כל לא לשאול, קפה נוגה אצלי ב7:30 בבוקר וב-28 נראית למטה ותגיד לי יש לי שאלה רגע, לא, מה זה שמה לב? תגיע על התיק שאני מחזיק. כי אתה חושב שיש 45 קומות, ייכנסו לכיתות שכבר יש בהם 40 ילד בכיתה, איך ייכנס זה בתוך זה? נתן לי לתכנן את החינוך בעיר? אבל אני מסבירה. או פקידי עירייה, הוחלט לדחות את הוועדה הזאת למועד נוסף, רחוק יותר, במקום שיאפשר לכל התושבים להביע את עצמם ולהגיד את מה שהם רוצים, וזה בתנאי שהוועדה תדחה את הכל לתחילת ספטמבר, על מנת שבאמת התושבים יהיו בבתים ויוכלו לבוא ולהגיד מה שהם רוצים. באגף ההנדסה כבר לפני שבוע, שיבואו לפה לפחות 100 אנשים, אי אפשר להזמין לחדר קטן 100 אנשים, והחוק מחייב הרי להכניס את כולם לשמוע את ההתנגדויות. אמרתי להם תעבירו את זה לבית ראשונים, אבל כנראה, כמו בהרבה תחומים בגבעתיים, מזלזלים בתושבים, לא ממש רצו לשמוע אותם, החליטו פתאום שאחד ידבר בשם 30, כל מיני תרגילים כאלה, במקום להיות קצת יותר רגישים, קצת יותר חכמים ולתת לאנשים לדבר. תזמינו אותם לבית ראשונים, לאולם גדול, אולם לאותה שעה ונגמר הסיפור. פעם הבאה? לא, פעם הבאה בטוח תהיה, אין ספק. יהיה, חייבים לעשות... משהו יחלחל שם בלשכה? חייבים יהיו לעשות את הישיבה הזאת שוב ולשמוע את ההתנגדויות. היא תהיה בבית ראשונים. שאלה מתי הם יקבלו זימונים, לא ברגע האחרון, לא 24 שעות או 12 שעות לפני, ואנשים לא יוכלו להגיע. טוב, כפי שאתה יודע, אנחנו במיעוט, אני במיעוט, אני אופוזיציה, אנחנו בסך הכל 2 מתוך 7.
אין לנו השפעה על החלטות הוועדה והמועצה, אנחנו רק יכולים... גם למועצה אתה לפעמים מוזמן 12 שעות לפני... לא לפעמים, באופן קבוע. בסדר, זה נושא אחר, תראה. היום נחשפו רבים מתושבי שכונת בורחוב להתנהלות קלוקלת. לתהליך קבלת החלטות של העירייה, וכפי שאמרתי, לא פעם אחת, בכל מיני הזדמנויות, העירייה היא כמו מטוס. ככה אני מדמה את העירייה, ומי שנוהג, מטיס את המטוס הזה במרכאות, זה בן אדם שלא יודע להטיס. ולכן אנחנו הולכים במסלול של התרסקות. אני מקווה שעד הבחירות הבאות נשארו לנו שנתיים שהמטוס לא יתרסק לגמרי. שהוא לא אמור להיות פה, זאת לא ועדה שהוא חבר בה, אבל הוא ידע שיזמינו לפה 100 אנשים לחדר קטן שבלתי אפשרי להכניס את כולם לאותו חדר. אבל אנחנו נמצאים בבניין סמוך ללשכה, אני מניח שהוא שמע, היו טלפונים ועברו, היה פה העוזר האישי שלו, מכאן הוא עבר לבניין השני, הוא הבין שפה יש כאן איזושהי התרחשות לא טובה. אז איפה הוא? בתור אדם מנהיג היה צריך להגיע. יש לו כל כך הרבה יועצים, אני קטונתי מלהיות יועץ שלו. יש לו הרבה טובים ומומחים, אז יעצו לו לא להגיע. אני חושב שראש עיר היה צריך להגיע לפה ולהרגיע את התושבים ולהבטיח להם, חבר'ה, נעשתה טעות, אנחנו נעביר את הישיבה לבית ראשונים, לספטמבר כמו שביקשתם, הכל יהיה בסדר, תירגעו, אנחנו מתנצלים. וזה לקחת אחריות ולגלות מנהיגות, מה שכנראה לא קיים אצל ראובן בן שחר.